מחר אני הולכת להרמוניה. ובין המפרץ. שעשינו שם מסאז'י, פיצויים, כל מיני. ורוב ילדים אותו אנחנו אפילו תיאליה תמרות ביי ביי. לא, מה, אני לא יכול... לא הבנתי. מה אני מושך ישר? או שיט. זהו, לא חיה. חיה, ראיתי פה חיה. ממש בתחומים שונים. אני אף פעם לא ניסיתי, אני מעלה ונראה לעשות כלום ושום דבר. אוקיי. נו, אז אולי נרגע אקרא פריט. איזשהו פריט שאני יכול... אוקיי. אני אפרום הדברים פה. רגע. קצת משהו. נקלה ידנש. אוקיי. כן, הגיוני ששש. כן. אז למה עדיין החדר אוכל פתוח? 6 ו2 דקות אפילו. זה רק 6? כן, למה? מה חשב? 10? מה, אמא, לא יושבים? למה? כן, אני אראה. טוב. שבית שלי. בול. רגע. בול. בול. ביי ביי. הברקס ביד? פתאום נתקל. לא, זה ברור. את באה אליי? לא יודעת, אני לא כזה... אני רוצה לבוא לסבתא. בא לי לבוא אליי. אוקיי, רגע. לא, אני יכול עכשיו. אני צריכה לאכול בשבע. יש לי מחר מקדם, אז צריך הוא 12 שעות עכשיו. גם יום אחד באתי אחרי ששתיתי קפה, ואמרת לה, שתיתי קפה. בוא נחזור. תשבור. בוא איתי. אולי תיתן לי את הטלפון עכשיו בדרך. בבקשה, גם צריך תכף להפעיל אותו. בסדר? תן לי, ממי. אני רוצה קצת לשחק.
יאללה, בוא בובי. מה עם הטלפון? רגע, נסות. או שיט. אני לא רוצה להגיד כמה פעמים. מה? טלפון. לא. אז תעזוב אותו עכשיו, תסגור ונלך בדרך, בלי טלפון. נו. די, אתה לא מקשיב. אני לא אקשיב לך גם, תזכור. תזכור את מה שאני אומרת. אוקיי. אתה לא מקשיב לי, אני גם לא אקשיב לך. תסיים עכשיו. אבל רגע, נעשה עכשיו הפסקה. עכשיו שאנחנו הולכים, אני לא רוצה שתלך את זה. אתה לא תוכל לקבל את זה. אמא, אני צריכה להיות קצת.